בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 28 לאפריל 26 אני בפגישה שנייה עם סגן אלוף בדימוס אסף בן נון בביתו שבתל אביב. אסף טייס קרב וניסוי, חתן פרס ביטחון ישראל, היה במלחמה טייס נשר בטייסת 144 שבעציון. לזכותו של אסף 5 הפלות, 1 בששת הימים ו4 הפלות נוספות במלחמת יום הכיפורים. במפגש הראשון סיפר אסף על בית אבא, ילדותו, גיוס לצבא, מלחמת קדש וששת הימים ותקופת מלחמת ההתשה. אסף, איפה תופסת אותך מלחמת יום הכיפורים? בבקשה. תופסת אותי בבית במגן בשבת בבוקר, מוקדם בבוקר, זה יום כיפור. אני מקבל טלפון מהטייסת לקפוץ לשדה דוב, מחכה לי שם פייפר שיקח אותי לטייסת, וכך היה. נכנסתי לאוטו, נסעתי בפחד שיזרקו עליי אבנים, זה יום כיפור ואף אחד לא נוסע. בכל אופן נסעתי לשדה דוב, פייפר, לטייסת. לטייסת זה אומר לציון? לציון. עכשיו בתקופה ההיא זה היה די קרוב לזה שפתחו את הטייסת בציון. למעשה עוד לא היה לנו בניין טייסת או משהו כזה, אנחנו כולנו התרכזנו בדתק אחד, שבקומות העליונות של הדתק היו חדרים, משרדים, וזו הייתה הטייסת. לא אמרו משהו ברור שבטוח הולכת להיות מלחמה. זאת אומרת, לנו זה לא היה ידוע. אנחנו קיבלנו תדריכים וככה עברו כמה שעות, ואז שמו על הלוח רביעייה אחת. שאני הייתי מספר 2 ברביעייה הזאת, ואמרו, אם אתם ממריאים עם פצצות, זה סימן שיש מלחמה. אם אתם ממריאים בתצורה לירות, כלומר 2 בידונים 500 ו2 טילים אוויר, זה סימן שאתם הולכים לעשות באיזשהו מקום בליפים על המקם, וזה לא מלחמה. טוב, בסביבות 1 בצהריים בערך אנחנו מקבלים את הפ"מ, וזה אכן מבנה לירות, רביעייה, עיר ממספר 1, אני מספר 2, שמואל מספר 3, אני לא זוכר מי היה מספר, תכף אני אזכר, מספר 4, וזמם 1:45 אום חשיבה. עכשיו זה עדיין אין, זה עכשיו 1:30, זה שעה שאף אחד עוד לא מדבר על מלחמה, ובאמת לא. ואנחנו מקבלים את הפ"מ הזה, אמרו לנו להראות להם איזה בליפים על המקם למקרה שיהיה משהו. יותר מאוחר נודע לי שהייתה מתוכננת גיחת צילום בגובה רב, ואנחנו היינו אמורים להיות בכוננות להגנה על הצלם הזה באזור אום חשיבה, אבל נדמה לי שהצילום הזה לא יצא לפועל, אני לא בטוח. בכל אופן אנחנו ממריאים לפטרול הזה, מגיעים לאום חשיבה, זה עדיין עוד לא מגיעים לשם בכלל, זה עכשיו השעה 1:20, משהו כזה, והבקר בפניקה, מתקיפים אותי
לא, הוא עוד לא היה מתקיפים אותי, הוא אומר, יש 2 רביעיות, אני רואה 2 רביעיות בגובה נמוך, והוא שולח אותנו לאחת הרביעיות, אנחנו כמובן זורקים בידונים, עבר מלא, הולכים לכיוון הרביעייה, ואנחנו מגלים באמת רביעייה של סוכוי 7, בגובה נמוך, ואנחנו יורדים על הרביעייה הזאת, יש אובך, והם בגובה נמוך בתוך האובך הזה, ואנחנו נכנסים עליהם, כל הרביעייה, אני מצד שמאל של ירמי, שמואל ויוסי בצד הימני, ואני רואה לפניי את הסוכוי הזה, אני נכנס לטווח טילים, יש זמזום באוזניות, משגר עליו טיל, הטיל לא יוצא. עכשיו אני לשנייה מסיט את המבט להעביר את המפסק, וזה שגיאה, זאת אומרת אתה צריך לדעת לעשות זה בלי להסתכל. אני הסתכלתי, העברתי את המפסק לטיל השני, אני מוציא את הראש החוצה, אני לא רואה את המטוס. הוא בתוך האובך ולא שום דבר. אבל אני עדיין ממשיך לשמוע שהטיל כן קולט את המטוס. אבל עכשיו אני מפחד שאולי הוא קולט את ירמי. אבל אני מסתכל, ירמי נמצא יותר גבוה ממני, ובצד אני מזהה בבירור שזה לא ירמי. אני משגר את הטיל, אני רואה לאן הוא הולך, ואז כשאני מסתכל לאן הוא הולך, אני רואה שהוא הולך באמת על הסוכוי הזה, מפוצץ אותו, אין כיסא מפלט, אין שום דבר, הוא מתפוצץ לרסיסים. בינתיים ירמי מפיל תותחים, 2 מטוסים, הוא הצליח להפיל 2, שמואל מפיל 1, יוסי לוי בשלב הזה הוא לא מפיל, ופה הבקר כבר בפניקה טוטלית, הוא אומר שמפציצים אותו, שזה היחידה שנמצאת על יד רפידים, מספרים, שכחתי את המספרים. 528? משהו, לא. היה בה ליד רפידים? היה בה ליד רפידים. הוא אומר, הוא בצעקות, הוא אומר, תבואו מהר, מפציצים אותי, ואנחנו לוקחים כיוון מיד לשם, אנחנו כבר מרחוק רואים את העשן, אנחנו באים לשם, אנחנו רואים, אפילו רפידים, מופצץ, יחידת היבא מעלה עשן, אבל אין כבר אף מטוס בשטח. עכשיו אני רק רוצה פה להגיד במאמר מוסגר, שבקטע הזה אנחנו הרביעייה היחידה של חיל אוויר שנמצאת באוויר. זאת אומרת, ההזנקה למלחמה הייתה רק אחרי התקיפה הזאת שהמצרים עשו. אנחנו עוד היינו בכלל רביעייה אחת של חיל אוויר באוויר, בכלל בלי שום קשר למלחמה הזאת. והמטוס הזה שהוא עדיין מאמר מוסגר, המטוס הזה שאני הפלתי היה המטוס הראשון שנפל במלחמה. זאת אומרת, ירמי ושמואל הפילו יותר מאוחר, זה היה המטוס הראשון שהופל במלחמה. יותר מאוחר מישהו לחש לי, חושב גם שהמטוס שהפלתי ב6 הימים היה המטוס הראשון שהופל במלחמה, אבל אני לא חותם על זה. אבל בכל אופן, אנחנו רצים ואנחנו מתחילים להקיף
שם הייתה אזור של רפידים, וזה היה בזאת כדי לראות שלא יבואו עוד מטוסים להתקיף, אבל לא באים. בינתיים יוסי לוי שהיה מספר 4, הוא למעשה בשלב הזה של הקרב הוא איבד את המבנה, והוא טס בכלל לכיוון בירת מדה, במקום לבוא לרפידים. הוא מגיע לשם ונכנס לתוך סמטוחה של כמה מטוסים שמפציצים את המסלול. בכל אופן בקטע הזה הוא פחות או יותר הבין את הטעות שלו, והוא בא והצטרף אלינו ברפידים. ובינתיים אנחנו כבר בלי דלק. לנחות ברפידים אי אפשר, המסלול מופצץ. לחזור הביתה בטח אי אפשר, אין לנו מספיק דלק. מחליטים, ואנחנו רוצים לעזוב, והבקר לא נותן לנו, הוא רוצה שנשאר מעליו. בכל אופן נשארנו שם עד באמת מעט מאוד דלק, ולקחנו כיוון לאל-עריש. עכשיו, אבל יוסי לוי, לא נשאר לו דלק להגיע לאל-עריש. אז הוא, אין ברירה, נחת על המסלול המופצץ. הצליח לעשות איזה שהם סללומים כאלה אולי בין הבורות, פינצ'ר את כל הגלגלים, אבל נשאר שלם ובריא, גם המטוס וגם הוא. בינתיים אנחנו מגיעים שלישייה לאל-עריש, נוחתים באל-עריש. עכשיו, שם לא יודעים שיש מלחמה. הם כולם בשנת יום כיפור, שנת אחר הצהריים כזאת, מעירים את מפקד הבסיס, מעירים זה, פה, שם. עכשיו, שדה אל-עריש, אין שם טייסות, אבל יש שם צוות חירום שיכולים לתדלק וכו'. ואנחנו באים לשם, וכמובן רוצים לתדלק. ומביאים את הבאוזר, מכניסים את הזה, והדלק לא נכנס. כי יש במיראז', בנשר, אחר כך בכפיר גם, יש משהו שנקרא ידית 5 הברזים. יש שם ידית בתחתית המטוס, שצריך לנשוך אותה, והיא פותחת 5 ברזים, ואז כשמכניסים את התדלוק מהבאוזר, זה מתפזר לכל המחלים שבמטוס. אבל אנחנו לא מצליחים לפתוח את הידית הזאת. אנחנו נתלים עליה והיא לא נפתחת. נשים צלצל לטייסת, לשאול מה פה קורה, כי היינו גם שמול, טייס ניסוי בתעשייה האווירית יחד איתי, ואנחנו מכירים את המטוס הזה לפני ולפנים, אבל לא יודעים לפתוח את הידית הזאת. מצלצלים לטייסת, זה מלחמה. לא אומרים, הטלפונים תפוסים כולם. ואז אני מנסה לחייג לאולבט, היה הליינצ'יף של הכפירים בתעשייה האווירית. והוא יודע גיידון צליה, ויש לי את הטלפון שלו, ואני מצלצל אליו, והוא אומר לי, ואני אומר, אנחנו לא מצליחים לפתוח את הברזים. הוא אומר, כן, יש שם, על יד הברז, יש שם ברג, שצריך לתת לו חצי סיבוב, כדי לשחרר אוויר או משהו כזה. הוא שכח להגיד לי שזה משחרר ברג. אז אני לקחתי מברג, פתחתי את הבורג הזה, ואז התמלא לי כל הסרבל עם נפט. אבל בכל אופן, הצלחנו לתדלק, מצנחי הצירה לא היו שם. ואין ברירה, טסים חזרה לציון,
בלי מצנחי עצירה. עכשיו, עציון נמצא בגובה של 2,000 ומשהו רגל, ושם נחיתה בדרך כלל, אפילו ביום, היא נחיתה שהיא קצת, אתה בא מהירות קצת יותר גבוהה בגלל הגובה וזה, והמסלול הוא מסלול רגיל, וחושבים שיש בעיה לנחות בלי מצנח עצירה, אבל אין לנו ברירה, אנחנו באים ונוחתים, וזה לילה וחושך וההפעלה, ובכל אופן הצלחנו לבוא, שלישייה כמובן, יוסי נשאר ברפידים, באנו ונחתנו בלי פגע בציון. אז זה ככה הסתיים היום הראשון, יום כיפור, שבת, היום הראשון של המלחמה. עכשיו למחרת מתחיל הטירוף הגדול. כבר טוב, מכירים את כל הסיפור שמטוסי חיל אוויר יצאו להגנת שמי המדינה, במקום שהם היו עמוסים עם פצצות, הורידו את הפצצות, חלק זרקו בים, היה בלגן גדול. ועכשיו יוצאים לגיחות, ובאמת אני ביומיים הראשונים של המלחמה, אני לא יוצא מהקוקפיט. אני יושב בקוקפיט, נוחת, מתדלקים אותי, מחמשים, אני מקבל תדריך, ויוצא לטיסה, עוד טיסה ועוד טיסה ועוד טיסה. זה ככה ביומיים שלושה הראשונים, זה היה טירוף אחד גדול. כמעט לא אכלנו. המזל היה שלא עשינו, לא היה לנו תכנון לטיסות לילה, כמו נניח בששת הימים שהיו טיסות, אנחנו פה לא טסנו טיסות לילה. אז יכלנו לישון בלילה, וכיוון שפינו את המשפחות, אז כבר היה לנו תנאים יותר טובים, כי הלכנו לישון אצל חבר'ה בבית, הטייסים שגרו בבסיס, המשפחות. אז באנו אליהם לבתים וישנו כמו בני אדם, במיטות טובות, עם שירותים ועם מקלחות וכל מה שצריך. אסף, מתי אתה מתחיל להבין שזו מלחמה אחרת, שזה לא היום השביעי של מלחמת ששת הימים? מהשנייה הראשונה שאנחנו יורדים על הסוחויים האלה. זה ברור שזה, זה ברור, ואתה כבר רואה את השנים בברטמדה, ביחידת הבקרה, ברפידים, בזה, אתה רואה שזו מלחמה. כבר בשתיים בצהריים כבר אתה רואה שפה מלחמה גדולה. הבנת שהופתענו? שהפתיעו אותנו? באותו רגע הבנת שהפתיעו אותנו? בוודאי. תשמע, אנחנו באים לפטרול מנהלתי כמעט, מעלום חשיבה. ואז פתאום תח למפגש, הרואה זה, מלחמה רצינית. ואני רוצה לחזור שנייה לאותה הפלה שהפלתי בתחילת המלחמה, שא' היא הייתה בבירור ההפלה הראשונה במלחמה, אבל שנים אחרי זה נודע לי שהטייס שאותו הפלתי הוא היה אח של סאדאת, אח לא מאותה אימא, אבל מאותו אבא, זאת אומרת, אז הוא היה אח שלו. אני לא יודע אם זה רלוונטי, אבל בכל אופן זה נודע לי שנים אחרי המלחמה. טוב, כמו שאמרתי, המלחמה הזו הייתה מלחמה מאוד מאוד אינטנסיבית לנו, ואנחנו עסקנו בעיקר
אוויר, אז אני אספר על ההפלות שהיו לי שם. אז הייתה הפלה אחת, שלושת ההפלות הנוספות שהיו בהם אחרונים, שלושתם מיג 21. באחת הפעמים, אני כבר לא זוכר מי הייתה ערבייה, אני זוכר שאני הייתי עם פיאדה בזוג, ושלחו אותנו לקרב, נכנסנו לקרב עם, אני חושב שהיו שם 6-7 מיגים משהו כאלה, ואנחנו נכנסים איתם לקרב, מסתובבים פה, מסתובבים שם, ואני רודף אחרי מיג וכבר מתחיל לחשוב שהנה עוד רגע אני מפיל אותו, ואז out of the blue, זה לא, קשה לי לתאר את זה בכלל, אני שומע באוזניות, אני חושב שזה הבקר, כי אחר כך תחקרתי את הטייסים וזה, אף אחד לא אמר לי את זה. אסף, יושבים עליך שבור, ככה, לא 3 יושבים עליך או משהו כזה, אסף, יושבים עליך שבור. ואני שובר חזק, ואני רואה באמת מיג 21, ואני רואה יש לו בין היתר, יש לו גם תותח 37 מילימטר, זה חתיכת תותח, ואני רואה אותו יורה עליי. בקיצור, אני נכנס איתו לקרב, אני אתן לו לחלוף, מה שנקרא, ואני רץ אחריו, ופה פיאדה נכנס לפניי. הוא נכנס לפניי ואני רואה אותו יורה עליו, מעיף לו חתיכה מהגובה ושובר. והוא ממשיך, כאילו כלום לא קרה, ואז אני נכנס עליו ומפיל אותו. תותחים כמובן מקרוב. עוד קרב אחד אני רוצה שתתאר לי את הרגע הזה שאתה רואה אותו בעיניים, יד על ההדק, ידיים על ההדק, תאר לי את זה רגע, מה זה אומר תותחים? לא, זה לא אומר כלום. תראה, ברגע שאתה, אני מדבר על עצמי, אני לא יודע אחרים. כאשר אתה מקבל את הפקודה המפורשת למפגש, ואתה זורק בידוני עם עבר מלא, אתה מלא אדרנלין בצורה בלתי רגילה, ודרוך כמו קפיץ וכל זה. אבל עכשיו, שוב פעם, ברגע שאני רואה את המטוס ונכנס איתו לקרב, אני באימונים. זה לא שאני חושב שזה או אני או הוא, אם אני לא מפיל אותו, הוא יפיל אותי, וזה סימן בטייסת, בלוח הפלות. לא, זה אתה פה על החיים שלך. אני לא חושב על זה בכלל. כלום, אני כאילו מישהו אחר יושב פה ואומר לי מה לעשות. אני לא מתרגש אפילו טיפה. ואני רק עושה מה שאני חושב שאני צריך. עכשיו, אני מפיל אותו, כן, הייתי צריך להפיל אותו, הוא נפל, אני שמח שהוא נפל. עכשיו אני מחפש את המטוס הבא כבר. או איך לחזור הביתה מחוסר דלק וכל מיני דברים כאלה. אבל זה מין הרגשה כזאת שאני יכול להגיד שהיא קרתה לי בכל הקרבות שעשיתי, תמיד. אפילו בששת הימים שפגעו בי מהקרקע, ושהייתי צריך לקפוץ וכל העסק עם אנטישה ושירות. אני לא מתרגש אפילו טיפה. אז זהו, זה הקרב הזה. הקרב הבא הוא כבר בעומק, גם זה כבר מעבר לתעלה כמובן,
אבל הקרב הבא הוא כבר עמוק מעבר לתעלה. עכשיו הייתי, לא זוכר אם זה הקרב הזה או לא, אני כבר מתבלבלים לי הדברים, אבל זה טיסה שאני טס עם מפקד הטייסת, בורחים לי השמות, תכף זה יגיע. בגיל צעיר יותר בורחים השמות, אז אתה אין לך בעיה. אז כבר עברו כמה שנים, כן, בכל אופן, אנחנו בזוג הפעם, זה לא רביעה, אנחנו בזוג, נכנסים לקרב עמוק בתוך מעבר לתעלה. לא, זה לא. אני אחזור רגע לקרב הראשון שדיברתי קודם, שהיה אימפיאדה. גם כן כבר היינו על סוף הדלק, ממש על סוף הדלק, ואני אחרי שהפלתי את המטוס הזה נשארתי לבד, ואני אומר אני אצליח לחזור לרפידים, לא אצליח לחזור לרפידים, ואני מנסה להתקשר לבקר, לקבל כיוונים, לא מקבל, מנסה להתקשר לרפידים, לא עונים לי. אז אני על הרגש שלי לאיפה זה רפידים, אני לוקח כיוון, אני בגובה נמוך, כי אני מעבר לתעלה, רחוק. ואני לא יכול לטפס, כי אני יודע ששם יש את המצרים בתעלה וכל הסיפור הזה. לצאת דרך הים אני לא יכול, כי לא יהיה לי דלק. אני אומר, אני חייב עכשיו למצות את כל מה שאני יודע. ואז אני יורד לגובה הכי נמוך שאני יכול, ואני טס דרך המצרים שיושבים באזור התעלה, ואני טס יבש מלא אומנם, אבל זה מעל 500 קשר בגובה הזה. מה זה יבש בסוף? זה בלי מבאר, אני לא רוצה לבזבז דלק. ואני רואה קבוצות שלהם, אני רואה שהם מבחינים בי ואולי ירצו לראות, ואני נותן צרורות קצרים, אבל אני לא יכול לשים עליהם כוונת, כי אני לא יכול להוריד את האף, אני כל כך נמוך, רק כאילו להפחיד. ואני מצליח לעבור שם, והנה פתאום מול תעלת המים המתוקים, ושם יש קו מתח עליון, ואני אומר, איפה? אני פה לא עולה מעל הדבר הזה. ואז אני אומר, עכשיו אתה בחימוביר, אתה עובר מתחת חוטי חשמל, ואז אני עובר 500 קשר מתחת לחוטי החשמל האלה. ואני חוצה את התעלה, ואני מניח שירו בי, אם כי לא ראיתי כדורים עליהם. אבל אחרי שאני חוצה את הקווים של המצרים, אני מושך לגובה ושם את האף על רפידים. אף אחד לא עונה לי כמובן, ואני לא יודע, ואני זה, ופה עובר על ידי איזה פנטום, ואני מנסה אף אחד לא עונה לי. ואין לי דלק לבוא ולנחות על מסלול 3-3, לעשות את כל הסיבוב, אלא הדרך היחידה שיש לי, עם הטיפת דלק שעוד יש לי, זה לבוא על המסלול, על 1-5 מול, כאילו אם מישהו ממריא אני עליו. ואני מנסה להתקשר למגדל והוא לא עונה לי. זאת אומרת, אני במזל בא טיבול ואני רואה את המסלול מולי, ואז אני פתאום מתחיל שוב לשמוע את המגדל והזה,
אבל עומדים שם שני הליקופטרים בתחילת מסלול ולא הביאו להם סנדוויצ'ים, אז הם ממלאים את הרדיו עם הסנדוויצ'ים האלה. בקיצור, נעשה את זה קצר, אני נוחת על 1-5 עם טיפת הדלק האחרונה, ועל המסלול אני מכבה את המנוע. זאת אומרת, אפילו עוד לפני הנגיעה, שאני בטוח שאני מגיע, אני מכבה את המנוע, כי אם הוא נכבה מחוסר דלק, זה אחר כך סיפור, אחר כך להניע אותו. אז אני כבר מרגיש ביטחון בזה, כי בקטע הזה כבר עשיתי הרבה נחיתות אונס בתרגול, עם נחיתה, בזמנו עם הכפירים וזה. בכל אופן אני נוחת ושומר מהירות ומצליח להגיע לקצה המסלול, ואפילו לפנות את המסלול לאזור של עמדת היירוט שם, עם מנוע כבוי. טיסה נוספת, הפלה שיש הפלה, זה גם כן אני בקרב אוויר עם מיג ומספריים ופה ושם ופה. עכשיו אני מגיע למצב שגם כן אני כבר על סוף הדלק ואני לא יודע אם להמשיך לראות עליו או ללכת הביתה, ואני יורה עליו מקרוב מאוד, ממש ממרחק של כלום. הוא מתפוצץ ואני מנסה למשוך מעבר לעשן של אזור הפיצוץ, ובכל אופן אין, אני ממש קרוב אליו, ואני עושה ככה ואני נכנס לתוך הפיצוץ שלו, מזה שבתוך העשן וכל זה אין אוויר, זה המנוע נכבה לי המנוע, אני מקבל קט מנוע. עכשיו עדיין יש לי מהירות, ואנחנו בגובה די נמוך, אבל פה אני אומר לעצמי, חזרה טייס ניסוי. אני עשיתי את כל ניסויי ההתנעה באוויר של המטוסים האלה, והיה לי ביטחון די גדול שאני יודע איך להניע, ואני באמת עושה בדיוק את הפרוצדורה, זה מנצרת לסרק, להפעיל מצתה באוויר, 2-3, טוב, ואני בינתיים גם משחרר לרדת כדי לשמור מהירות, חייבים לשמור מהירות כדי שהרוח תסובב את המנוע והוא יוכל לתפוס. וממש בגובה נמוך המנוע תופס, ואני איכשהו יוצא מזה, אני מצטרף למוביל, ואנחנו ביחד חוזרים לרפידים. גם כן, עכשיו אנחנו על סוף הדלק, אנחנו נוחתים, ובסוף, ממש מגיעים לסוף מסלול, מפנים, מכבים מנועים. אוקיי, אנחנו מכבים את המנועים, ומחכים, עכשיו באים עם טרקטור לגרור אותנו, מתחברים לאחד המטוסים, אני לא זוכר אם זה מטוס שלי או שלו, ואנחנו מתיישבים על הכנפיים של הטרקטורון הזה שמושך את המטוס, ומתחילים לגרור אותנו חזרה על המקביל, על המסלול המקביל, חזרה לדתג. ואז אנחנו שומעים אזעקה, ואנחנו רואים זוג מיראז'ים ממריאים לעירות. זה מיקי קץ שם. ובדיעבד אני יודע את זה. ואנחנו רואים אותם ממריאים, עושים סיבוב מסביב לבסיס, עולים גובה 10 פחות או יותר,
ואז הם מקבלים כנראה למפגש, זורקים בידונים. עכשיו הבידונים עדיין עם דלק, ואנחנו רואים אותם מתגלגלים ככה, ומשאירים אחריהם שובל של דלק. וזה לוקח זמן, זה מהגובה הזה, זה עוד יורד ועוד יורד. אני מסתכל ואני אומר, בואי, זה יורד עלינו. ואנחנו לא יודעים לברוח ימינה, לברוח שמאל, עד שאנחנו, טק, זה נופל איזה 10 מטר מאיתנו, משפריץ דלק. זה היה אחד הקטעים המסוכנים במלחמה. הפלה הרביעית, ולקראת סוף המלחמה, כבר בימים האחרונים, גם כן אנחנו רודפים אחרי, נכנסים לקרב עם מיגים והם בורחים. שוב בסיני? כן. גם בסיני? הכל בסיני. לא טסתם ברמת הגולן? לא. רק סיני? בגלל שהבסיס הוא בעציון? בוודאי, כן. ואנחנו רודפים אחרי זה, אני מוצא את עצמי כבר חוצה את התעלה, פחות או יותר כמעט לבד. רודף אחרי מיג, מחכה שאני אכנס לטווח של טווח טילים. ואני כבר לא יודע אם לחזור, כבר התחילו להגיד לנתק מגע, אבל אני אומר עוד שנייה אני תופס אותו, אני שולח עליו טיל. ואז אני רואה פה את אותו ירמי, אני רואה אותו פה על יד המטוס, ואני אומר כן, לא, ואז אני משגר את הטיל, הטיל הולך, פיצוץ, ומתוך הפיצוץ אני רואה המטוס ממשיך לטוס, אבל כמו שהוא ממשיך לטוס אני רואה הטייס קופץ, כנראה שפגע בו ואין לו מנוע או מה, הוא קופץ, אני רואה אותו בעין קופץ, והמטוס ממשיך לטוס, ואז אני רואה את ירמי נכנס אליו להפיל אותו. כלומר להפיל מטוס בלי טייס. גם הוא ראה שהוא קפץ, הוא היה עוד יותר קרוב לה. לא, ירמי, דיר בלק, חיוך, וחזרנו לנחיתה. אלה מעפלות. עכשיו, היו הרבה טיסות של פיטרולים, והיו לנו גם כמה טיסות של הפצצות פה ושם, אבל המלחמה נגמרה, זה לא כמו היום, זה לקח 3 שבועות, משהו כזה, שההתחלה הייתה קשה ביותר, הרגשה לא נעימה של שמועות מה קורה ברמת הגולן וכל זה, אבל מה שאני קראתי במורשת של חיל האוויר, לטייסת יש 44 הפלות בלי אף נפגע. כן, נכון, זה די, חלק מזה זה באמת בגלל שעסקנו בעיקר באוויר, בעיקר. מי שנפגע הרבה במלחמה זה בעיקר הפנטומים, שהם יצאו לדמשק ולכל מיני מקומות וגם בסיני, והם היו בתוך הנ"מ. אנחנו פחות, היינו בתוך נ"מ, אבל לא, ושיגרו עלינו טילים, אבל הם היו... בטיל אין הבדל אם הוא... מה? הטיל אם הוא יורד משוגר מול מטוס תקיפה או מטוס ייהוד, זה לא משנה לטיל. בטח שלא.
כן, היה, אבל... התחמקתם מטילים? מה? התחמקתם מטילים? לי יצא 3 פעמים. במשך המלחמה, 3 פעמים להתחמק מטילים. פעמיים שאני ראיתי אותם, פעם אחת שהבקרי הזהיר אותנו. אבל באמת מבחינה זו, מי שנפגע הרבה זה הסקיוקים והפנטומים, בעיקר הפנטומים והסקיוקים. זהו. אפשר להגיד זה 44-0? לגמרי. מספר מדהים. כן, כן. כן, כן, זה בהחלט, היינו הרבה בקרבות אוויר. זה הייעוד שלכם, אבל התוצאה, לא חיל אוויר לא הגיע לו צל"ש במלחמת יום כיפור, אבל הטייסת שלכם... אני חושב שחיל אוויר הגיע לו צל"ש גדול ביום כיפור. מה, בזה שהקיזו דם זה אומר שהם זה... חיל אוויר עשה עבודה יוצאת מן הכלל ביום כיפור, יוצאת מן הכלל. המצרה הייתה שלא התחלנו, זה שנתנו להם להתחיל, מסתבר שזה היה בכוונה, כל הסיפור שנתנו להם להתחיל, וחשבו אנחנו פייטרים גדולים וזה, הם התחילו, אנחנו נדפוק אותם. זה לא פשוט, מי שנותן את מכת הפתיחה, אבל זה שהתגברנו על מכת הפתיחה הזאת, וזה שגמרנו את המלחמה עם זה שהארמיה השנייה יכלנו להשמיד אותה שלא יישאר מהם זכר. הארמיה השלישית, כן. השלישית. אז שמע, זה חיל אוויר עשה עבודה יוצאת מן הכלל ביום כיפור, יוצאת מן הכלל. זה להתחיל ממכת פתיחה כזאת ולגמור בניצחון כזה. חיל אוויר ניצח וצה"ל ניצח, אבל מדינת ישראל לא ניצחה. ונגיע לזה. מסתיימת המלחמה, מה אתה עושה הלאה? אני חוזר לעבודה כטייס ניסוי בתעשייה האווירית, ובהחלט בכל בנושא של הפיתוח של הכפיר. וזה עבודה מעניינת בצורה בלתי רגילה. פשוט בלתי רגילה לעבוד על מטוס שאתה מתחיל מאפס, מלוח השרטוט, ואתה עכשיו טייס הניסוי שלו, ואתה עושה את כל הניסויים האלה, ויש לי סיפורים מפה ועד הודעה חדשה. אבל בוא נגיד, אני חושב שזה היה בשנת 94. ושוב, אני עם תאריכים, אבל אני חושב שזה היה בשנת 94. חיל אוויר מחפש את מטוס העתיד. ושולחים משלחת לארצות הברית לחפש מהו מטוס העתיד, הולכים לבדוק האם לקנות F-15 או F-14, ובאותו הזדמנות לבדוק גם מה קורה עם ה-F-16. אני חושב שהתכוונת ל-74. כן. אכן 74, אם אמרתי משהו אחר אז אני חוזר. 70, בוודאי, 74, אחרי המלחמה. וחיל אוויר שולח חיל אוויר ותעשייה אווירית. שולח משלחת גדולה מאוד לארצות הברית, כדי לבחון את המטוס הבא של חיל אוויר. ואז קוראים לי לחיל אוויר ומחיילים אותי, אני אהיה טייס הניסוי של המשלחת הזאת.
ובמשלחת הזאת יש נציגים של תעשייה אווירית, שבאים לבדוק את הנושא האחזקתי והכלכלי, ויש משלחת של חיל אוויר בראשותו של אמנון פקטורי, עם כמה טייסים, ישראל בערב, אשר שניר, עומרי אפק, חבר'ה טייסים אחד אחד. ויש איתנו גם נווט. שוב, יש לי בעיה עם השמות לעזאזל. והנווט הזה הוא נווט צעיר, אני חושב שהוא סגן או משהו כזה, והוא גם בא לבדוק את הנושא של נושא הניווט של מערכות נשק וכו', אבל הוא גם האדמיניסטרטור של המשלחת, ואחראי על הכספים גם. וזה לא יאומן, בחור צעיר, ביכולות פנטסטיות. הבחור הזה, אני חייב להיזכר בשמו, אבל בכל אופן הוא עשה שם עבודה יוצאת מן הכלל במשלחת הזאת, ויותר מאוחר הוא נהרג פגעו בפנטום שלו. הטייס הצליח איכשהו לצאת מזה והוא נהרג. הטייס דרך אגב, הבן של חבר שלי גילי, קראו לו גילי פוגל. עכשיו אנחנו באים לאמריקה, בהתחלה אנחנו באים למקדונל דאגלס, שהם מייצרים את ה-F-15, וזה פנטסטיה, זה עדיין עבי הטיפוס של המטוס, עוד אין אף מטוס מייצור סדרתי, יש אני חושב 4 או 5 מטוסים עבי טיפוס שהם בשלבי הניסוי, ולנו מאפשרים לטוס עליהם. עכשיו, אני כבר אחרי קורס טייסי ניסוי, דיברנו על הקורס טייסי ניסוי, אני כבר עם האנגלית ועם הרדיו ועם להסתדר באוויר, אני כבר ספץ בעניין הזה אחרי הקורס, ואנחנו באים ל-F-15, אנחנו יושבים 2-3 לומדים את המטוס, קצת סימולטור. עכשיו יש שם סימולטורים מאוד מאוד מתקדמים, סימולטורים שאתה יכול לעשות קרבות אוויר וכאלה, ומהסימולטור ומהזה אנחנו עולים לטוס על המטוס. עכשיו טסים שם חוץ ממני, אז גם אמנון פקטורי טס, זה בערב, ואני חושב עוד מישהו, כולנו טסנו על המטוס. אני מספר מה אני עשיתי בטיסה הראשונה שלי שם, שזה לא יאומן. בטיסה ראשונה שאני בא מהסימולטור, אני כבר יושב כיסא קדמי, מטיס את המטוס, מניע, עושה את כל ההכנות, מניע, ממריא, ונכנס לקרב עם מטוס שבא מולי. עכשיו, הוא בא מולי במרחק של איזה 40 מייל או משהו כזה. עכשיו, אני ביעף אחד, בסימולציה כמובן אווירית, אבל מפיל אותו 3 פעמים. אני שולח עליו טיל אלקטרומגנטי, שהטיל הזה בא כאילו אמור לפוצץ אותו, וזה, יש פגיעה כאילו, מתקרב לטווח יותר קרוב, אני יוצא הצידה ונכנס פה, מפה אני שולח עליו טיל חום,
מה שנקרא סיידווינדר, מפיל אותו, ונכנס ומפיל אותו תותחים. זה בטיסה הראשונה שלי על המטוס. עכשיו, והמטוס הוא פנטסטי, הוא קל להטסה, יש לו כוח אימים, הוא מתמרן יוצא מן הכלל, יש לו עוד כל מיני תכונות, קודם כל הוא גם דו-מנועי, שזה יתרון, הוא אוטונומי, זאת אומרת יש לו מנוע JPU כזה, מנוע סילון קטן שמניעים אותו, והוא מניע איתו אתה מניע את המנועים, זאת אומרת אתה לא צריך כל מיני ציוד קרקעי כדי להתניע את המטוס, אתה יכול להתניע אותו כמו מכונית שאתה מניע, זה יתרון עצום, ויש לו הרבה דלק וכל זה, מטוס יוצא מן הכלל. מה גם הכיף שהיה לי בטיסה הזאת, שעם כל אחד מאיתנו שטס, היה טייס ביטחון אמריקאי של החברה, של מקדונלד. ואיתי טס חבר טוב שלי שהיה איתי בקורס טייסי ניסוי כמה שנים קודם. טוב, משם עברנו ל-F-14. עכשיו, ה-F-14 נחשב למטוס, יוצא מן הכלל וכל זה, עם כל מיני, הוא הרי פותח את הכנפיים וסוגר את הכנפיים, יש לו גם פה איזה מין שפם כזה שהם קוראים לזה כפפה, גלאבס הם קוראים לזה. ושוב פעם סימולטורים וגראונד סקול לומדים את המטוס לא הרבה זמן. עכשיו על ה-F-14 אני הייתי היחידי שטסתי, כי ב-F-14 אין לך טייס ביטחון, הוא אמנם דו מושבי, אבל התא האחורי שלו אין שם סטיק, אין שם מצרת, יש שם רק מסך מקם ענק, ויושב שם מפעיל המערכות, הנווט. אז אישרו רק לי לטוס עליו, ואני מאוד מאוד התאכזבתי ממנו, כי קודם כל המטוסים האלה שטסנו עליהם בזמנו, הוא היה מתוכנן למנוע מסוים, אבל את המנוע הזה עדיין לא פיתחו, ולכן הוא היה קצת אנדרפאור, היה חסר לו כוח, ורק שנים רבות יותר מאוחר שמו להם, אני חושב, מנועים יותר חזקים. אבל הטסה עצמה של המטוס הזה קשה, הוא לא זמין לטייס, הוא קודם כל משיכה הכי קטנה הוא רועד, אתה נכנס לג'י, זה לא נעים, יש לו בתוכו כל כך הרבה מציינים, כי יש לו לכנפיים מציינים, יש לו לגלאבס האלה, ויש לו כל מיני ספוילרים שכשהם יוצאים גם כן זה עושה בלינקרים שם, אבל הטסה עצמה, אני עשיתי קרבות אוויר איתו, אני לא הצלחתי לנצח סקייהוק, עד כדי כך. בקיצור, ההמלצה שלנו הייתה חד משמעית על ה-F-15, מכל הבחינות, גם מכל בחינה אפשרית ה-F-15. מה היה היתרון הגדול של ה-F-14 שעליו הם בנו? זה הטילי פיניקס שלו. יש לו, טילי פיניקס זה טילים מאוד גדולים, לטווחים מאוד גבוהים, שהם בזמנו עשו דמונסטריישן של הפלה של מטוסים שבאים מולם. לקחו 4 מטוסים, אני חושב זה היה סקייהוקים
אבל כטב"מים, זאת אומרת סקיוק ללא טייס, והפגישו אותם ב-F-14 אחד שבא מולם, והוא שיגר עליהם את 4 הפניקס האלה והפיל את כל 4. אבל עכשיו אני קצת נכנסתי לעובי הקורה. מה היה שם? מסתבר שהטילים האלה הם בשלב הסופי שלהם הם בכלל תת-קוליים. ולכן אם הסקיוקים האלה יודעים שהוא שיגר עליהם מרחוק, יכולים לפנות ולברוח והטילים לא ישיגו אותם. את הטילים האלה אפשר לקלוט גם על דקוטה, הם לא צריכים F-14 בשביל זה. בקיצור, יש להם הרבה, זאת אומרת, זה לא משהו שובר שוויון. אז זהו, אז הוחלט על ה-F-15, בביי פרודקט עוד ביקרנו באיפה שה-F-16, הוא היה YF-16 שבג'נרל דיינמיקס הם היו אז בשלבי ניסויים. אז באנו וקצת לא טסנו עליו, אבל קצת למדנו עליו משהו, וזהו. אסף, אני רגע רוצה להחזיר אותך לארצות הברית. אתה במשלחת שיוצאת לבדוק את ה-F-15, F-14, סיפרת שאתה הטייס היחידי שהם נתנו לו להטיס את ה-F-14, או את ה-F-15 גם. למה אתה היחידי? ה-F-14 אני היחידי, ה-F-15 שהוא דו מושבי, אז אם יש טייס ביטחון מאחור, אז כל אחד יכל להטיס. ולמה את ה-F-14? ה-F-14 יש לו רק בתא הקדמי אפשר להטיס אותו. ואין טייס ביטחון שיכול לשנות דברים מהתא האחורי. אני בתור בוגר קורס טייסי ניסוי בחיל האוויר האמריקאי, האמריקאים הסכימו שאני אטוס על ה-F-14, שאני היחידי שיטוס עליו, זה הכל. זאת אומרת שהם סמכו עליך בגלל שאתה טייס שעשה את הקורס בארצות הברית. עשיתי את הקורס, כמו שאמרתי לך, אז יצאתי חניך מצטיין גם, אז הם סמכו עליי ב100%. עכשיו, שני המטוסים האלה, גם ה-F-15 וגם ה-F-14, הם דו-שימושיים, כלומר גם קרב וגם הפצצה. כולם זה קרב הפצצה, אני חושב, אתה יודע מה, אפילו המיראז' היה קרב הפצצה. אפשר לתלות עליו פצצות, ואז הוא הפצצה. ואפשר לשלוח אותו למשימת יירוט, ואז הוא מטוס יירוט. כל מטוסי חיל האוויר, אפילו הווטור בזמנו, בששת הימים, היה גם מטוס קרב ולא רק מטוס הפצצה. והסקיוק? סקיוק בוודאי. הוא היה גם מטוס קרב? הוא היה גם מטוס קרב, בטח. כולם, מטוסים בחיל האוויר, מטוסי חיל... חוץ מאשר המטוסים שהם בטייסות תובלה, הם מטוסי קרב הפצצה. יש כאלה שהם יותר לקרב ופחות לזה, וכאלה הפוכים. וזהו, זה הסיפור של ה-F-14 נגד ה-F-15, וכמובן הלכו על ה-F-15, ומאז הוא טס עד היום, וכמובן המטוסים משודרגים, משנה לשנה הם משודרגים יותר, אבל בעיקרון זה מטוס, F-15 זה מטוס פשוט מושלם. טוב, אני ממשיך בתעשייה האווירית. אני ממשיך בתעשייה האווירית בעיקר על מטוסי קרב,
אבל אני כבר מתחיל גם לטוס על כל סוגי המטוסים שישנם תעשייה אווירית. וכאן יש המון דברים נורא מעניינים חוץ מאשר מטוסי הקרב. יש קודם כל בוינגים למיניהם, ובעיקר מתחיל גם לטוס על הרקולס, אבל זה יותר מאוחר, אני אכנס לזה, לנושא של ההרקולס. ולמעשה אני ממשיך תעשייה אווירית ואני נהנה מכל רגע, אני באמת אוהב את העבודה הזאת, ואני מכריז על עצמי שאני בר מזל, שאני עושה את מה שאני אוהב, וזה העבודה שלי, ואני בדיוק עושה את מה שאני אוהב ונהנה מכל רגע, ואני שמח בחלקי. אין מגבלת גיל לטייס ניסוי? לא שאני יודע, תלוי על איזה מטוסים, אבל בחיל אוויר אני המשכתי לטוס במילואים עוד הרבה שנים. ב-82 יש את שלום הגליל, מבצע שלג, אני על כפירים. רגע, נגיע לשלום הגליל, נגיע עוד מעט לשלום הגליל. אתה ממשיך עד מתי להיות בתעשייה האווירית כטייס ניסוי? עוד הרבה שנים אחרי שלום הגליל. אז אנחנו מגיעים לשלום הגליל עכשיו. יאללה, שלום הגליל. שלום הגליל אנחנו כבר טסים מעובדה, כי החזירו את השטחים, שלום עם מצרים, החזירו את ציון, עובר למצרים, ואנחנו עוברים לעובדה. דרך אגב, נזכרתי בשם של מפקד הטייסת מנחם שרון, שהיה ביום כיפור, חבר טוב ואיש טוב. דרך אגב, אפרופו מנחם, לא נרד, אתה יודע מה הסיפור, היה גם טייס מילואים, שכשהייתי בחיל אוויר, הוא עבד, אני הכנסתי אותו לעבודה, חנן שחם, זיכרונו לברכה, מותק של בחור, הוא היה טייס ותיק וכל זה, והוא גם היה איש מילואים בציון, ויום אחד הגיע לגיל מבוגר, והשתחרר ממילואים. ואז עשו לו מסיבת פרידה וכל זה, ומנחם שרון שעבר מלהיות מפקד הטייסת נהיה מפקד הבסיס בציון, ובאירוע הזה של הפרידה מחנן שחם הוא הזכיר שחנן שחם טייס ותיק, היה המדריך שלי. הוא אומר, מנחם שרון שהוא מפקד הבסיס מספר על חנן חנן היה המדריך שלו, ואני פה חושב אני הייתי מדריך של חנן בקורס טייס, אבל זה אוף דה רקורד הדבר הזה אפרופו הגיל, כי אני המשכתי לטוס עד גיל מאוד מבוגר, ומגיע, אנחנו טסים מעציון, ואני באמת זקן הטייסת, ומגיעים טייסים צעירים, וכן, הם חוששים לטוס, מפחדים וזה, ופה אני באמת גם הצלחתי לשמור על רמת טיסה טובה, וגם הצלחתי לשמור, אני חושב, קצת על המורל בטייסת במקרה הזה. עכשיו, שלום הגליל זה היה סיפור, אנחנו מעציון טסים כבר טסנו עם כפירים. עכשיו, כפיר הוא כבר מטוס הפצצה יותר מטייס קרב. אנחנו אומרים, עם משקל המראה מקסימלי 14.5 טון כבר, זה עם הרבה מאוד פצצות. במטוס כבד אנחנו ממריאים בעציון וטסים ללבנון.
עכשיו אנחנו מטפסים, המטוס כבד, הוא בקושי מטפס, מגיע לגובה רק באזור חיפה. ואנחנו באים ומקבלים מטרות ומפציצים שם, בעיקר מפציצים, לא יצאנו לזה. ובואו נספר על שתי גיחות. גיחה אחת, אנחנו מקבלים מטרה בערי מול הלבנון, ומקבלים נון צדיק, ואנחנו באים, ואני רואה, מוביל אותי מפקד הטייסת, ואני רואה שהוא נכנס, זה שני רכסים כאלה עם עמק, והכוחות, האויב פה, ופה כוחותינו, ואני רואה שהוא נכנס על כוחותינו, ואני אומר לו, אל תשחרר, זה כוחותינו, והוא שחרר. מזל, אני חושב שהוא לא הרג אף אחד שם, אבל זה היה קטע שצריך מאוד להקפיד בדברים האלה. טיסה אחרת, טסתי בזוג, הובלתי זוג, וקיבלנו מטרה שם בעומק לבנון, וכשהגענו לשחרור, אז הבקר אומר לנו, אל תשחררו, המטרה הזו כבר מושמדת, ניתן לכם מטרה חלופית. מעביר אותנו לבקר אחר, הוא אומר לנו, תלכו לצידון. אוקיי, אבל מה המטרה? הוא אומר, צידון, תפציצו, צידון. הוא אומר, תגיד, אתה פסיכי? מה תפציץ את צידון? הוא אומר, זה ההוראה, תפציץ, תזרוק על צידון, מה שבא לך. בקיצור, כביכול הייתה לי תקלה והפצצות לא השתחררו, חזרתי לנחיתה עם הפצצות. אבל זה המלחמות האלה, צריך, יש דברים לא זה. דבר אחר שהיה קצת חוויה, בשלב מסוים, אני לא זוכר באיזה שלב של המלחמה, הפכו אותנו ליירוט, ושלחו אותנו אני לא זוכר כמה מטוסים היינו, רביעייה אני חושב, או יותר, למגידו, לשדה מגידו. מנחת. יש שם שדה שאני... מנחת של מטיסים שם דאונים, כן? משהו קטנצ'יק. עכשיו, אתה יודע מה זה לבוא לשם עם כפיר מהירות החציית מסלול, שלו בתחיתה זה 170 קשר, תחשוב 300 קילומטר בשעה או משהו כזה. והמסלולים שם זה, אבל טוב, היינו שם. מה הסיבה? מה? למה הביאו אתכם למגידו? אני לא שואל שאלות. אמרו לנו תלכו לשם, אז זה היה הזדמנות אולי לעשות גיחות יירוט, ועשינו שם איזה גיחה או שתיים, ללבנון, וכמעט זה, אבל בסוף... היה מי שיקבל אתכם, שיתדלק אתכם? כן, בטח, הצוות מלא, אבל גרנו באוהלים. ועשינו שם איזה שתי גיחות, אני חושב, לכיוון לבנון, לקרבות אוויר, אבל תמיד היה שם פריוריטי ל-F-15 ול-F-16, ואנחנו לא הגענו לעשות קרב ממש. אז זה לבנון, לבנון הראשונה מה שנקרא. ואז אנחנו מגיעים לשנת 84, זה המשבר הגדול שהיה לי, כמו שאמרתי, היה משבר בשנת 84, אבל לפני זה עוד
התחילו בתעשייה האווירית לדבר על מטוס הלוי, ומינו אותי להיות טייס הפרויקט. ובנושא הזה הייתי ממש באינטראקציה עם חיל אוויר. המטוס הזה, אייזר ויצמן בזמנו אפיין אותו בתור מטוס קל, קטן, זריז, ויבנו 400 מהם ויעלו בזול וכל מיני דברים כאלה. אבל בחיל אוויר לא התלהבו מזה, ולאט לאט הוא צמח וצמח וצמח, והוא נהיה איכשהו דומה מאוד ל-F-16. אני לא אכנס פה לפרטים, יש מלא פרטים בעניין הזה, ובסיכומו של דבר ביטלו את הפרויקט, כי הוא הלך והתפתח ונהיה גדול וגדול יותר ויקר יותר, ויצא שלא יבנו כל כך הרבה מטוסים, ואז כל מטוס יעלה פי 2 מה ש-F-16, והיתרון של המטוס הזה על ה-F-16 הוא לא מי יודע מה. עכשיו, אחד הדברים שרציתי לספר זה, אני בקורס תעשה ניסוי. תראה לי את זה עוד הפעם. מה זה הדבר הזה? תכף תראה, אני אסביר. בין היתר, התחלנו לעבוד על המטוס הלוי, ומינו אותי לטייס הפרויקט של הלוי, ובתוקף זה הייתי הרבה בקשר עם חיל אוויר, על האפיונים של חיל אוויר, אפיונים של תעשייה אווירית. אייזר ויצמן אפיין את המטוס הזה בתור מטוס קל, קטן וזריז, ושיבנו ממנו 400 חתיכות, ואז כל חתיכה תהיה זולה. אבל לחיל אוויר זה לא התאים, היו צריכים להכניס הרבה אביוניקה ולעשות אותו מטוס מתקדם, ואז הוא התחיל לצמוח ולצמוח ולצמוח, ונהיה בסוף די F-16, שבחלק מהדברים הוא פחות טוב מה-F-16, בחלק מהדברים הוא טיפה יותר טוב, אבל המחיר ליחידה, כיוון שהעסק צמח ואי אפשר היה לעשות 400 אלא לעשות הרבה פחות, אז המחיר ליחידה היה הרבה יותר יקר מה-F-16. אז קוריוז אחד למשל שאני רוצה לספר עליו, זה הנושא של הסטיק. בקורס תעשה ניסוי יצא לי הרבה לטוס על מטוס שנקרא Variable Stability, ששם אתה יכול לשנות מה שאתה רוצה, לשנות את ההגאים, לשנות את הסטיק, לשנות את המנוע, כל דבר, את האווירודינמיקה. ובין היתר היה שם סטיק צד, ואני יצא לי לטוס עם סטיק צד במקום הסטיק באמצע. גם אחרי זה גם טסתי על ה-F-16 וטסתי על ה-F-צד, על הסטיק צד, וראיתי שיש לו יתרונות עצומים. קודם כל, היד נשענת ככה, ואז יש לך נורא דיוק. זה יתרון אחד. יתרון שני, כל האזור הזה נהיה פתוח לך לראות את המכשירים ולהוסיף צגים. אז אני רציתי שבלוי יהיה סטיק צד, אבל בחיל אוויר הם אמרו לא, המטוס הזה מיועד גם להדרכה. עכשיו להדרכה צריך שקודם כל הסטיק צד הזה הוא סטיק שהוא רק על כוח, לא על תנועות. ואז אם הטייס עושה כזה דבר, והסטיק של החניך בכלל לא זז, אז המדריך גם לא יודע מה החניך עושה, והוא חייב לדעת את זה. ואז אמרתי, אוקיי, אני מפתח לכם סטיק צד שיהיה עם תנועה. ובנינו מוקאפ הזה, שזה הסטיק, שהוא
קורה פה? אתה יכול לעצור רגע, זה הסטיק צד. עכשיו אני אומר לגבי ההילרוד, תראו איזה תנועה גדולה אני יכול לעשות עם הסטיק הזה. לגבי הגלגול, תראו גם תנועה גדולה. עכשיו את התנועה הזו אפשר להעביר בין התא הקדמי לאחורי, הן על ידי משהו מכני או הן על ידי משהו חשמלי, ואז יש לך את כל היתרונות של סטיק צד ללוי בלי שום חיסרון, בלי כל החסרונות. אבל טוב, חיל אוויר בסוף לא הסכים לזה, זה רק קוריוז קטן שרציתי לעמוד. אבל אז זהו, זה הסוף של הלוי, לא יצא ממנו הרבה בסוף. בנו 2 מטוסים שטסו, זהו. אני התחלתי לספר על שנת 84, הייתה לי שנה בעייתית, שמצד אחד אשתי נפטרה מסרטן, אשתי לאה נפטרה מסרטן, מצד שני הייתי אמור לקבל את התפקיד של טייס ראשי ולא קיבלתי אותו מסיבות שונות שלא נעמוד עליהן פה. ודבר שלישי זה היה שהייתה לי בעיה בלב. אני טענתי שהבעיה הזאת היא שולית, אני לא אכנס פה לפרטים, אבל בסיכומו של דבר אחרי בדיקות וכל מיני דברים כאלה חזרתי לטוס. זאת אומרת קרקעו אותי אז לתקופה, ואז אמרתי שאני לא רוצה להמשיך להיות טייס הפרויקט של הלוי, כי אם אני לא טס. אבל גם מפקד חיל אוויר העברי וגם מנהל תעשייה אווירית הם התעקשו שאני כן אמשיך. אז אני המשכתי איזה תקופה, אבל בסוף אמרתי אין טעם, אם אני לא הולך לטוס עליו אין שום טעם שאני אמשיך. אבל אז הסתבר באמת שאני יכול להמשיך לטוס, וחזרתי לטוס גם קרב וגם על כל יתר המטוסים. אבל אז כבר קצת נקעה נפשי ממלחמות היהודים, ואמרתי אני אתרכז לי בדברים שלי. במאמר מוסגר אני אומר, באותה תקופה המשכתי לטוס מילואים כל הזמן, וטסתי באמת, הייתי עושה סדר גודל של 100 ימי מילואים בשנה. ובקטע הזה גם עברתי לטוס על הרקולס בחיל אוויר. ופה נפתחו בפניי אופקים חדשים. עם ההרקולסים שעשו להם PDM, זה נקרא, PDM זה אוברול כללי. עכשיו, את האוברול הזה עשו בשתי תקופות, חצי אוברול פה בארץ וחצי אוברול כדי להשתמש בכספי הסיוע האמריקאי בארצות הברית. עכשיו בארצות הברית עשו את זה בחברה שתעשייה אווירית פתחה במיימי, קראו לה קומודור אביאיישן, ואני הייתי הקברניט של ההרקולס הזה, והייתי עושה טיסות ניסוי. אני שוב פעם, זה סיפור שאני יכול לספר אותו שעות עכשיו. זה טיסות מעניינות בצורה בלתי רגילה. והייתי עושה 3-4 פעמים בשנה למיימי, יושב שם שבוע עם צוות ישראלי, עם תעשייה אווירית, והיינו עושים את הטיסות האלה. הטיסות יוצאות מן הכלל מעניין. ואז חזרתי ארצה וגם הייתי עושה מילואים בטייסת ההרקולסים תקופה מסוימת. ולאט לאט פה ושם התבגרתי, ולמעשה ברגע שהפסקתי לטוס קרב
וגם כבר בתעשייה האווירית כבר לא היה לי הרבה מזה. אז הגיע הסיפור של טד אריסון. טד אריסון המיליארדר, היה לו מטוס בואינג 727 שהוא היה טס איתו מארצות הברית לאירופה, ופה בארץ הוא שכר ווסטווינד, מטוס מנהלים של תעשייה אווירית, להטיס אותו בין מהארץ לאירופה. ואז מינו אותי, הייתי עדיין עובד תעשייה אווירית ועבדתי אצלו, הייתי מטיס אותו עם הווסטווינד הזה. גם כן טיסות נורא מעניינות. היו לו מספנות שם על יד ונציה, מזרחית לוונציה, כבר על הגבול שם, והיינו טסים לשם, טסים לעוד מקומות. מאוד נהניתי מהתקופה הזאת. ואז בא הסיפור עם אייזנברג. ואז כן, כאמור התחיל הסיפור עם אייזנברג. את אייזנברג הכרתי עוד מקודם. שנים קודם כבר תעשייה אווירית התחילה רומן עם סין. והיו היה לאייזנברג היה בואינג 707 ועם צוות זר, ורצו למכור לסינים כל מיני ידע וגם דברים, ואייזנברג היה מתווך בעניין הזה. ואז התארגנה קבוצת של מנהלים בתעשיות הביטחוניות, אלטה כל החברות על יד חיפה שם, כל התעשיות הביטחוניות בארץ, וקיצור כולם, כל המנהלים ואני לטוס לנסות למכור להם כל מיני דברים, והתארגנו נסיעות כאלה, נסענו איזה 4 פעמים לדעתי, כל פעם ישבנו שם חודש וחצי, בתנאי שושו לגמרי, כי זה עוד היה תקופה שסין הייתה סגורה לגמרי. ובטיסות האלה אני גם הייתי בין היתר אחד הטייסים של הבואינג של אייזנברג שם, והיינו מגיעים לשם בטיסות דרכים לא דרכים. זה היה שנים קודם. ואז בתקופה הזאת שעכשיו אני מדבר עליה, הכל כבר נפתח, ואני פה חצי פרילנסר, אחרי שהייתי עם טד אריסון, קיבלתי הצעה מאייזנברג לבוא להיות הטייס שלו, ואז היה לו בואינג 727, מטוס תלת מנועי, בואינג גדול 727, הציעו לי להיות הקברניט שלו, והלכתי אליו לפגישה וכל זה, ודיברנו גם, כי הייתי גם עובד תעשייה אווירית וגם אצלו מטעם תעשייה אווירית. אז באתי לסכם על התנאים, ואז אמרתי לו שאז הייתי כבר נשוי עם נירה רבינוביץ', שנדבר יותר מאוחר על הנושא הזה. אמרתי לו אני מוכן לקבל את התפקיד בתנאי שנירה תטוס איתנו, כי הטיסות האלה לטיסות ארוכות ולהיעדר הרבה זמן מהבית, הילדים, כל 6 הילדים שלנו כבר מחוץ לבית ואנחנו חופשיים, אז בוא, אני רוצה שהיא תטוס איתי. אז הוא אמר, אתה יודע מה, תביא אותה טיסה אחת, נראה מה קורה, ואז נחליט.
והבאת נירה באה לטיסה הראשונה, ועינו אותה עם אייזנברג התאהב בה, וכבר היא הייתה כותבת לו שם את הנאומים שלו וכל זה, ופה התחילו 4.5 שנים מטורפות, באמת של טיסה על כל העולם, מסביב לעולם ובכל העולם, ובייחוד לסין. עכשיו, הבואינג הזה היה מטוס שבנו אותו VIP כזה, כדי שהיה לו שם חדר שינה וחדר תדריכים וחדר ישיבות ומטבח וכל מה שצריך, והיינו 3 אנשי צוות, אני הייתי הקברניט. הטייסים בהתחלה היה איתי טייס קבוע אודי גזית, שאחר כך הלך לאל על, ואז במקומו הצטרפו 3 טייסים מטייסי הניסוי של תעשייה אווירית, שכל פעם היה מתחלפים ביניהם. ודייל, זה היה הצוות, וכמו שאמרתי, טסנו על כל העולם. עכשיו, למשל, טיסה כזאת לסין, זה אתה צריך שם לעבור 13 מדינות בדרך, צריך לקבל את כל האישורים, צריך לכתוב את כל תוכניות הטיסה, צריך לארגן את הקטרינג, צריך לארגן את כל הסידורים, את הכספים, הכל אני הייתי עושה לבד, את כל תוכניות הטיסה, את כל הזה, כל שדה שהיינו נוחתים בו, הייתי צריך ללכת, לשלם את דמי המעבר, להכין את תוכנית, לקבל את האישורים להמשיך לטוס, לתדלק, לשלם על התדלוק. זה היה עבודה מסביב לשעון, באמת מסביב לשעון, הייתי יושב שעות מתכנן את הטיסות וכל זה, והיינו הרבה מאוד בסין בתקופה הזאת, ובתקופה הזאת נראה שמה למדה סינית, למדה אומנויות הלחימה הסיניות, ומדברת סינית. זה היו 4 שנים אינטנסיביות בצורה בלתי רגילה, אבל כל כך מעניינות, ובתקופות שהייתי בארץ, לפעמים היה 2, 3, לפעמים חודש שאין טיסות, אז הייתי טס בתעשייה האווירית, הייתי עדיין בתעשייה האווירית. וזהו, בסביבות שנת 95, משהו כזה, המטוס גמר את החיים שלו. דרך אגב, היה לנו באחת הטיסות שלנו, היו הרבה טיסות, הכל מעניין, אבל טיסה אחת מעניינת, היה לנו אש באוויר, המנוע נשרף לחתיכות, אחד המנועים, והצלחנו לנחות בבוקרשט, וחזרנו, ואז אחרי בדיקות וכל מיני כאלה, אמרנו צוות בלבד, על 2 מנועים, כי המנוע הוא תלת מנועי, על 2 מנועים אמרנו והבאנו את המטוס ארצה. וזה היה תחילת הסוף שלו, עד שתקנו, עד שהשיגו מנוע, עד שפה בינתיים המטוס גמר את השעות המותרות לו, היה צריך לעשות אוברול גדול, ועוד איזה חודשיים אחרי זה אייזנברג נפטר ונגמר הסיפור. ואז התחיל סיפור של ארקיע. בתקופה שעבדתי בתעשייה אווירית, והיה לי צ'קאוט על מטוסי בואינג, לארקיע היה בואינג 707, 720, והם היו טסים איתו טיסות לאירופה, עד לונדון, אני חושב זה המקסימום שהם טסו איתו, והיו חסרים להם טייסים. אז מדי פעם ביקשו ממני להצטרף
בתור קו-פיילוט לטיסות האלה. אז אני בשמחה, אם הייתי פנוי וזה, הייתי טס, אני יודע, טסים ללונדון, חוזרים באותו יום. או לבריסל או לכל מקום אחר. וככה כבר היה לי רומן עם ארקיע, בתקופה שבאמת הייתי בא רק פה ושם. ואז כשהגיע 95 ונגמר הסיפור עם אייזנברג, אמרתי זהו שלום, אני עוזב את התעשייה האווירית, שמחו מאוד לקבל אותי בארקיע, תוך זמן קצר הפכתי להיות קברניט על המטוסי בואינג 737 שהם טסו בעיקר שוב פעם לאירופה, גם לאילת וזה, אבל גם לאירופה. היו שני מטוסים כאלה לארקיע, ועוד 2 מטוסים של אל על 737 שארקיע תפעלה אותם, אז הייתי טס גם את הטיסות האלה של אל על, וגם כן נהניתי מכל רגע סוג של טיסות שלא עשיתי אותם קודם. זאת אומרת, טסתי הרבה לחוץ לארץ, זה עם אייזנברג וכל זה, ועוד מטעם תעשייה אווירית, העברות מטוסים, אבל קברניט באיירליין, ששם אתה מלך, תוכניות הטיסה עושים לך, אתה רק בא, מתיישב, כל הניירת מגיעה, אתה ממריא, נוחת, אפילו מביאים אותך הביתה וחזרה. וזהו, ושם טסתי עד הפנסיה, בגיל 65 בשנת 2000, השתחררתי מארקיע, ופה היה לי דילמה, מה אני הולך לעשות? אז אמרתי, איך אני יכול לחיות בלי לטוס בכלל? אין צ'אנס. אז הכנתי לי רזומה, עם כל הרזומה העשיר שלי, ואמרתי, אני אפיץ את זה, ואני יודע מה, אני אמצא לי איזו עבודה בתור בוחן, או מפקח, או בתעופה אזרחית, או כל מיני דברים כאלה. ואמרתי, אני אקח לי חודש-חודשיים מנוחה. זהו, והחודש-חודשיים האלה נמשכו עד היום. זהו. אסף, מצטרפת אלינו נירה אשתך. מה, הוא לא יודע? מה אתה אומר? אתה רואה? כולם מכירים את נירה רבינוביץ', ואני רוצה שתספר קצת על התא המשפחתי. נירה תספר. נירה תספר. אז נירה, תספרי לנו. כפי שכבר שמעת, אם יש מלחמה כזאת, מלחמה כזאת, מלחמה כזאת, מילואים פה, להמציא מילואים שם, לעשות אקסטרה ימי מילואים, ולמכור מטוסים ולהעביר ערבות, הרבה זמן להיות בבית, אין. את אסף אני קיבלתי על מגש של כסף מהבעל שלי, יהושע פרנס, המתוק האהוב, אלוף נעוריי, שאני מכירה אותו מגיל 16. שיה, שעבד עם אסף ביחד, העריץ אותו, אהב אותו, נלחם את מלחמותיו, העריץ באמת את התבונה שלו. שניהם היו תופסים ראש בצחוקים אדירים, בתעשייה אווירית, הם עבדו יחד על הכפיר, על המטוס כפיר. וההרצה הזאת של שיה את אסף בן נון, היא נכנסה וחלחלה גם לתוך נימי נפשי, וגם לשתי הילדות שלי שנשארו יתומות קטנות, אחת בת 7 ואחת בת 4, כשאבא שלהם מת מדום לב בבית. שיה ואסף היו חברים טובים. אני ולאה, זיכרונה לברכה, אשתו של אסף, היינו חברות טובות. שתי המשפחות צמחו ביחד, כיוון שאסף רוב הזמן היה בחוץ לארץ, ושיה ידע מאוד יפה לשחק עם ילדים. לאה הייתה מגיעה עם 4 ילדיהם אלינו הביתה,
הבית שלנו היה בית של שמחה, של צחוק, של רכבת חשמלית, של ילדים קטנים, של בעלי חיים, של עכברי מעבדה שהסתובבו בבית, של נחשים שאנחנו גידלנו, של תוכים, של ציפורים, של כלבים, והיה נעים בבית שלנו. ולאה ואני בילינו הרבה מאוד ביחד, והנה אחרי שאני הייתי כבר 8.5 שנים אלמנה, לאה חברתי היקרה, אהובתי, אשתו של אסף, נפטרה. והילדים, 4 ילדים, יתומים קטנים. איך הילדה שלי אמרה, אמא תלכי לגל, הוא יתום חדש, אנחנו כבר רגילים. אז איחדנו את שתי המשפחות השכולות, עשינו מהן משפחה אחת גדולה, שמחה, אהובה. יש לנו 6 ילדים מדהימים, יש לנו 13 נכדים נהדרים, ואנחנו בקרוב מאוד מצפים שיהיו גם נינים, ושהמורשת תמשיך, שאסף הם שותים את דבריו בצמא, הם יושבים וכשהילדות שלהם היו צריכות בגרות בהיסטוריה, הם לא למדו את הבגרות מהספרים. ספילה, ספר לנו על מלחמת 6 הימים, ספילה, ספר לנו על הנטישה, אבל איך הרגשת? כי אצלנו זה משפחה שמדברים הרבה על רגשות. אז זהו, אסף בהתחלה מאוד פחד שתהיה לו אישה שחקנית, מה יהיה, איך אני אדע, מתי את ברצינות ומתי את לא ברצינות. מהר מאוד נהייתי גם שחקנית וגם רופאה סינית. היום אני עובדת בבלינסון בחקר וטיפול בסרטן. רגע, תרחיבי, מה זה הרפואה הסינית? מה אתה חושב שאני אחסוך ממך? אני עובדת בבית חולים בלינסון במרכז דוידוף לחקר וטיפול בסרטן. כשחייתי בסין, אסף תכנן טיסות, נסע עם אייזנברג, ואני ישבתי וחרשתי. למדתי סינית, למדתי מורים פרטיים, למדתי בבית חולים גואנאנמן, שזה בית חולים מדהים, והמורה שלי לרפואה סינית היה מבקר אותנו בדירה הקטנה, ומסתכל על אסף וכל המפות הפרוסות על השולחן, והוא לא האמין, הוא רצה לנסוע אז להונג קונג, והוא לא קיבל אישור מסין, ופתאום אסף, הכל פתוח לפניו, יום אחד הוא פה ויום אחד משם, הוא נוסע לחנן והוא נוסע לצ'נגדו, והוא טס לפה והוא טס לפה, והתחברנו גם עם המורים וגם עם הרופאים שלימדו אותנו, והתפתחתי בתחום הזה של הרפואה הסינית, שהיא קודם כל נועדה לטיפוח הבריאות, היא רפואה מונעת. הם אומרים שאתה כבר מגיע לרופא כשאתה חולה, זה כאילו אדם צמא שרק עכשיו מתחיל לחפור את הבאר. אז הם אומרים תטפל בעצמך לפני שאתה חולה. אז באמת התקופה הזאת בסין, כמו שאסף סיפר, הייתה נהדרת. הרבה פעמים אצלי הייתה רוויה בבדידות, אבל כנראה שזה מה שצריך לעבור. אם אתה רוצה ליהנות מהשושנים, אתה נדקר גם מהקוצים. אבל החיים האלה והניסויים השניים זה כבר לא הדבר המובן מאליו. זה כבר דיר בלק, זה ניסויים שניים, אז קצת הולכים על ביצים, קצת מתגמשים, והגיל שונה. הילדים שלנו מסבים לנו המון אושר, טל הגדולה של אסף. ספרי לנו את הילדים לפי הסדר. מדהימה, מפתיעה כל יום מחדש, דרגות וטייטלים כל יום חדשים. עכשיו היא עורכת דין, היא גם גמרה אומנות באוניברסיטה, היא גם ברשות שמורות הטבע, היא גם, כן, אני לא טועה בהגדרות, איך קוראים לה? לא רשות שמורות. לא רשות, זהו, ידעתי שאני לא רוצה לטעות, המועצה לחקר. המועצה לשימור אתרים. לשימור אתרים, וכשאנחנו הולכים ביחד להרצאה שלה, זה תענוג, ובאמת התבונה, גם לאה הייתה נורא חכמה, ולאה הייתה עם יחסי אנוש אדירים, היא הייתה עובדת סוציאלית, ובאמת ההיכרות החמה ביותר שלי עם לאה הייתה בדיוק כשהתאלמנתי. לאה ידעה, ובתור אנשי חיל אוויר הם יודעים איך לטפל באלמנות. אז כשהתאלמנתי ונשארתי עם 2 ילדות הקטנות,
לאה ידעה לטפח אותנו, ואסף היה לפעמים נוכח ולפעמים לא נוכח, ואז כשהוא נפטר ואיחדנו את שתי המשפחות, הכרנו כבר קודם. אז טל הייתה האהבה הראשונה שלנו, הילדה הגדולה של אסף ולאה. אחריה אלון בן נון, ארכיטקט, אדריכל גדול, הפרויקט של בתים מבפנים זה פרויקט שלו, הוא מומחה לשימור ולבנייה של בתים ובניינים כמו ההיסטוריה של תל אביב. אני מקווה שאני לא חוטאה לטייטלים, מפני שאתה יודע, האמת כשמתחילים לתמלל אותה במילים היא תמיד נשמעת קצת אחרת. יובל שלנו, הילד שאחריו, הוא מומחה לעיצוב פנים, יש לו מקום נהדר גדול שבו עיצוב המוצר הוא עושה. מילי הילדה הגדולה שלי, דוקטור לפיזיותרפיה, עובדת באקדמיה ועושה הרבה דברים. הפרויקט הנדיב שלה שאנחנו תומכים בו גם הוא Go Baby Go, לחלק מכוניות ממונעות לילדים חולי CP שלא יכולים ללכת. אז עושים הסבה של הגז של המכונית, איפה לוחצים, הילדים הרי לא יכולים ללחוץ עם הרגליים, אז הם לפעמים מדליקים את האוטו דרך הרווח שבין האצבעות. יש ילדה אחת שיכולה רק להשתין את הראש אחורה, וככה המכונית מתחילה לנוע. וזה אושר לראות שכל אחד מהילדים שלנו עובד לא רק למען עצמו, אלא דברים שבאמת עוברים גם הלאה, כמו המורשת שהם קיבלו מאבא שלהם אסף, ואימא שלהם לאה, מהאימא החורגת שלהם מירה, והבנות שלי שגדלנו באמת ביחד, 3 יתומות קטנות, כי כשהבעל שלי נפטר אני הייתי בת 32, מילי הייתה בת 7, דנה הייתה בת 4, ובאמת היינו מסכנות. אבל אסף שהיה חבר הראשון שצלצל, מירה אני רוצה להגיד לך משהו שמח, עושים לדנה בת מצווה בתעשייה האווירית, שתרגיש שייכת. ואז עוד לאה הייתה בחיים, אחר כך לא, כבר לא, אבל איחדנו את המשפחות. גל הקטן שלנו ודנה באותו גיל, הבת הקטנה שלי והבן הקטן של דנה, שניהם היו יתומים. גל היה בן 11, דנה הייתה בת 12, וגדלנו יחד בתוך הבית, גידלנו קוף, גידלנו טוקים, אסף היה מביא אז אופנועים מארצות הברית, מייבא אותם, ומהכלוב של האופנועים עשינו כלוב לטוקי, לקוף. וכשאסף הפסיק לטוס, רגע, ודנה וגל לא סיפרת כל אחד. דנה וגל, דנה באמת עובדת באיכילוב, אחראית על הפליאציה, היא יודעת לאזן בין תרופות של אנשים, היא יודעת ללוות אנשים ברגעי כאב ולעשות שיחוו פחות. גל שלנו אוהב לעבוד בדברים שהם התחביבים שלו, הוא ספורטאי, הוא אוהב לרכב על אופניים, אז הוא באמת בחברה גדולה של אופניים, הוא הסוכן שלהם. כשהוא היה קטן והוא אהב פיצה, הוא עבד בפיצה, וככה הבית בנוי על הרבה הומור. אבל העיקר, כל 6 הילדים כאן בארץ. נכון. לעומת החברים שלנו, רבים מהחבריי שרובם כבר אינם, ילדים שלנו מפוזרים בכל העולם. נכון, ועל זה אנחנו מודים, על הביחד הזה. והנכדים, פשוט אנחנו מקבלים כל כך הרבה אהבה מהילדים שלנו ומהנכדים שלנו, שזה באמת, קיבלתי לא מזמן פרס מפעל חיים בתיאטרון, וכשהייתי צריכה לשאת נאום אמרתי, מפעל החיים האמיתי שלנו ושלי במיוחד זה המשפחה שלי, אין דבר יותר חשוב מזה. וכשאנחנו יחד נמצאים איתנו גם לאה וגם שיה זיכרונו לברכה, וגם ההורים של שיה וגם אבא של לאה מתוק שכתב על המצבה שלו, אמר
על המצבה תכתבו חלוץ. אז כך כתוב על המצבה של אבא שלה, חלוץ. ושנזכה לחיים טובים ואריכות ימים, ובעיקר שתשקוט הארץ. זה מאוד, בתור כאלה שגדלנו פה במדינה, אני בת 83, אסף כבר בן 91, שיהיה בריא. כשאסף הפסיק לטוס, כולנו חשבנו, תמו החיים, מה יהיה? אמרתי, לא, אסף, עוד בתנועת נוער, הוא אהב, הוא אהב חצוצרה. הלכתי לקונסרבטוריום של הילדים, שכרתי מהם חצוצרה, שאלתי, תלמדו מבוגר? הם אמרו, בוודאי. באתי הביתה עם החצוצרה, אמרתי, אסף, חלום ילדות שלך היה חצוצרה. הבאתי לך. הוא אומר, אוי, אז מה יהיה עם החלום? אמרנו, נמצא חלום אחר, ובאמת חלום של סקסופון התגשם, והיום יש לו להקה משלו, ומנגנים ביחד, וכמו שהוא רגיל להצטיין בכל דבר, הוא כבר יודע לכתוב תווים, לעשות טרנספוזיציה, כבר מחלק את התווים לכל בני הלהקה, ולשמוע את הנשמה הגדולה שלו עוברת דרך צליל של סקסופון, זה באמת אושר גדול. והנכדים, סבא נגן לנו, סבא תשאיר לנו, אמא תזה, אז באמת תודה לאל, תודה על החיים האלה, לא פשוט, באמת לא פשוט. אני די הרגשתי את מה שלאה חברתי הרגישה, את הלהיות לבד, את הלא לדעת אם אבא יגיע ליום הולדת, לא לדעת אם אבא יבוא לאספת הורים, כי באמת אסף היה עסוק בקריירה שלו, שהיא שזורה בקריירה של מדינת ישראל, אז לא הכל היה תלוי בו, והחלק שתלוי בו הוא נורא ניסה לפצות כשהוא היה. היינו שולחים אותו לחוץ לארץ עם רשימות של קניות, אתה לא יכול לתאר לך. אז זהו, אסף, אני אוהבת אותך מאוד. תודה על הביחד, תודה על השנים הטובות שלנו, וכמו שתמיד הייתי לבד, ומבינה את לאה שהיא הייתה כל כך הרבה לבד, ככה היום יש לנו שעות של ביחד. אני מלמדת ברידמן, אני ראש המגמה לצ'יקון, אומרת העבודה, אסף מחכה לי, אוכלים ארוחת ערב מסודרת, ארוחת בוקר בדיוק בזמן, מטיילים ביחד ומתפללים לשלומה של המדינה שלנו. אמרת צ'יקונג, אני רוצה 2 מילים מהצ'יקונג. צ'יקונג זה החלק התנועתי של הרפואה הסינית. אני יכולה כדי להזרים את הצ'י, אותה אנרגיית חיים בגוף, לדקור עם מחט, והערוץ נפתח. כשיש מספיק צ'י בערוצים, וכשזה זורם היטב, אנחנו מרגישים טוב, שמחים, פתוחים לאנשים, יכולים להזיז את הראש לשני הצדדים. כשהצ'י תקוע, שריר תפוס, יחסי אנוש קצת צולעים, אז אנחנו רוצים את הצ'י בגוף שלנו זורם. איפה יש צ'י? בכל היקום, ובגוף שלנו כמיקרוקוסמוס. אנחנו יקומים קטנים שיודעים להתחבר ליקום אחד גדול, שמתווספים אליו עוד ועוד ועוד. אז הצ'יקונג, התנועות בעזרת הנשימה, הרבה פעמים עם צלילי מרפא, יודעים להזרים את הצ'י. הצ'יקונג הוא באמת קודם כל כדי לשמור על הבריאות, אבל אם כבר חולים אפשר בעזרת הצ'יקונג, ועובדה היום בכל בית חולים כבר יש צ'יקונג, בכל קופות החולים כבר יש, ואני יודעת להכשיר מורים ומדריכים כי למדתי מהמקור. באמת בקרוב מאוד כבר אנחנו פותחים את הקורס ה-20 למדריכי צ'יקונג פה בארץ, ולהאמין שזה התחיל עם אייזנברג שנסענו איתו במטוס, ואת כל הנשים של הטייסים הוא לא אהב, אבל אותי הוא היה מתפנק אצלי. You know, I have pain here, can you make me massage? Please come sit down, tell me a joke. הרי הוא לא ידע שום שפה, גם אנגלית הוא לא ידע טוב, גם עברית הוא לא ידע טוב,
הסינים יידיש הוא ידע. גם לא, הוא לא היה מדייק, הוא היה מערבב. המזכירה שלו פעם צלצלה אליי ואמרה, מירה, can you explain, Mr. Eisenberg wants that I will print his words in big oisies. You know what is big oisies? הוא פשוט הרבב אנגלית עם oisies, אותיות. אז הוא ביקש מהמזכירה שלו, הנפאלית, שתכתוב לו את הנאום בביג אויסיאס. הוא היה כל כך סקרן, אייזנברג הזה. הייתי אומרת לו, תגיד לי, הוא היה קם, let's make some business. אמרתי לו, מיסטר אייזנברג, מה אתה עוד רץ? מה אתה עוד רץ? הוא אומר, זה מעניין אותי. אני רואה את העולם מלמעלה. אני רואה את כל העולם. אני רואה שלמדינה הזו יש אוצרות, משאבים תת-קרקעיים, אבל אין להם אנשים שיחפרו. אבל למדינה הזאת יש אנשים שיודעים כן לעבוד, אבל אין להם תחבורה, אבל לאלה יש, ואז אני מאחד את כולם, מקבל את האחוזים שלי ומבסוט מאוד. ככה הוא אומר, תגידי, את שחקנית, איך את לומדת בעל פה? אמרתי לו, מה אתה רוצה להגיד בנאום שלך? שיעשו איתי עסקים. למה? כי אני הכי טוב. למה אתה הכי טוב? כי עשיתי את זה ואת זה ואת זה ואת זה. אמרתי, עכשיו קח את הנאום עם הביג אויסיאס, כנס לחדר שינה המפואר שלך במטוס ותלמד בעל פה. הוא היה יוצא אחרי שעתיים ויודע בעל פה. כך שבאמת אפשר ללמוד מכל אחד. אז זה היה התקופה עם אייזנברג, שאני באמת התמחיתי ברפואה הסינית, באומנות של הצ'יקונג, של אומנות התקומה, והאטרקציות של אייזנברג במטוס היו שתיים, come see my bedroom, הוא היה מזמין אנשים לראות את החדר שינה, והאטרקציה השנייה, you know she speaks Chinese, כי הוא לא האמין, והוא לא הצליח, הוא היה שנים, והוא לא הצליח. מה נאמר ומה אדבר? באמת התפילות שלנו, מי שרואה את אסף, טייס הניסוי, הגיבור הזה, עם פרס ביטחון ישראל, יושב ומזיל דמעה מול טלוויזיה, נוכח חדשות קשות, נוכח המצב במדינה, יכול להרגיש את הכאב, אז שתשקוט הארץ, ושלום על כולנו, ובריאות לכולנו. לכולנו. ואסף, אתה באמת אדם שראוי להיות איתו. שיה לא טעה שהוא אהב אותך כל כך. אז כן, אני קיבלתי ממנו את האהבה, וכשאתה טלפנת אליי וישבתי מולך והשארת מבט אחרי שלאה מתה, ואמרת, איך מתחילים, מירה? איך אני אדע מתי לקנות בגדים חדשים לילדים? והגיבור הזה יושב ובוכה. אז איחדנו את שתי המשפחות, והילדים שלנו יפים ושמחים. ותודה. זו המילה הכי מרגשת אותי בכל הסיפור, האיחוד, המילה איחוד שאת משתמשת בה ואתם משתמשים בה, נכון. וזה לא דבר שמובן מאליו. כן. להגיד איחוד משפחות במצב הזה, ממש. מצער גדול לשמחה ממש. גדולה. ממש. וזה מעל 40 שנה. כן, ואנחנו כבר קרוב ל-45 שנה ביחד, והאהבה הזאת והאיחוד נכנסה גם אל הילדים שלנו. הילדים הם אחים לכל דבר. הילדה שלי עזרה לכלה ללדת, זאת אומרת באמת באמת ביחד, ואז אני אומרת זה מפעל חיים, זה מפעל חיים, ותודה. אני רוצה להודות לכם, אני אתחיל בנירה למרות שהצטרפת רק בסוף הרעיון. כן. אז אני יודע לך שהסכמת להצטרף ולשפוך אור נוסף. לשפוך אור זה כבר טוב. זה כבר טוב. יופי. ולך אסף, שבילינו איזה 4 שעות כמעט ביחד, שמעתי סיפורים שעוד ממבצע קדש כמו שאנחנו שמענו,
ומאחל לשניכם הרבה נחת, אמן. בריאות טובה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם.